אנחנו לומדים בסדרת השיעורים שלנו מתוך הספר דעת תבונות לרבנו משה חיים לוצאטו עליו השלום, ואנחנו עסוקים בדעות הכוזבות השונות, תודה, שמכחישות את ייחוד השם. בפרק הקודם עסקנו בדעת גויי הארץ באשר לבחירת ישראל, חס ושלום, לדחיית עם ישראל ולבחירת אומה חדשה, ועסקנו בכך בהרחבה כדי להסביר למה הדעה הזאת מתנגשת עם אמונת הייחוד. יש דעה נוספת. והדעה הזאת, החמישית, היא דעת פושעי ישראל. מי הם פושעי ישראל? מי הם? לא, פושעי ישראל. הם יהודים. מסתבר, אם הם ישראל, מסתבר שהם יהודים. הרפורמים הם פושעי ישראל? רגע, הרפורמים בחלקם כופרים באמיתות התורה וטוענים שהתורה נתונה לפרשנות ולשינויים ושהיא לא מן השמיים. חלקם גם לא מאמינים בבורא, בטח שלא בתורה שבעל פה. אפשר לקרוא לזה כפירה, אבל פושעי ישראל. פושע, מה ההבדל בין פושע לשוגג? פושע יודע את החוק ועובר. אנחנו יודעים שכאשר יוצא יום טוב ביום שישי ורוצים לבשל מיום טוב לשבת, צריך לעשות עירוב תבשילים. יש לזה סיבה, לא ניכנס כרגע. וחז"ל מלמדים אותנו שהרב של העיר, הוא עושה עירוב תבשילים לכל בני העיר, למי ששכח. חז"ל מספרים שיום אחד הגיע הרב לבית המדרש, מדומני זה היה שמואל או רב, אני לא זוכר, יכול להיות שאני טועה, וראה יהודי אחד יושב, פניו עגומות. אומר לו, מה קרה? אומר לו, שכחתי לעשות עירוב תבשילים. אמר לו, יצאת ידי חובתך, אני עשיתי בשבילך. בחג השני ראה אותו עוד פעם עם פנים חמוצות. אמר לו, מה קרה הפעם? הוא אומר, שכחתי לעשות עירוב תבשילין. אמר לו, הפעם עשיתי לכולם חוץ ממך. אתה פושע. יש שוגג, יש אנוס. אנוס זה לא אחראי למעשיו. שוגג זה טעה, שכח. יש שוגג קרוב למזיד, ויש מזיד. חוונה, פושע. מה זה פושע? זה כופר? מה פתאום? פושע זה אדם שעושה בכוונה. מה הוא עושה בכוונה? מה הוא עושה בכוונה? עבירות? למה הוא עושה בכוונה? אתאיסט? אז בכוונה למי הוא עושה? להטריס כנגד מי? אבל הוא לא מאמין בו. אה, הוא כן מאמין בו? הוא מאמין בבורא ועושה נגד? למה? למה הוא עושה נגד? מה, הוא מרגיז את השם, רוצה להרגיז את השם? מה? אה? זאת אומרת, אם הוא רוצה יחס מהקדוש ברוך הוא, אז הוא מרגיז אותו? אפשר להרגיז את הקדוש ברוך הוא?
מי הם פושעי ישראל? אנחנו יודעים שהניסיון הראשון של אברהם אבינו מה היה? לך לך. איזה ניסיון זה לך לך? שאלתם את עצמכם פעם? כתוב בפסוק, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אומר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך ואשך שם לגוי גדול, נכון? ונברכו בך כל גויי, תביא לי את זה, כל משפחות האדמה. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. ואשך לגוי גדול ואברכך ואגדלה שמך ויהיה ברכה ואברכך מברכך ומקללך האור ונברכו בך כל משפחות האדמה. וילך אברהם. זה באמת יפה שהוא הלך. נכון? זה מרשים אתה אומר. לא הקדוש ברוך הוא. להבדיל. בא אליך עשיר גדול. לא בעברית, באנגלית. ואומר לך, עזוב את הבית, עזוב את המשפחה, אני הולך לתת לך מדינה. ואתה תצליח, ואני אגב, אל תדאג. והוא הולך. זה באמת ניסיון, לא? איזה מין ניסיון זה? אומר רש"י, לך לך, להנאתך ולטובתך. עכשיו מי מדבר? בעל הבית. שאין מונע לרצונו, שאין מי שיאמר לו מה תעשה ומה תפעל, כשהוא מבטיח ומקיים. ושם אשך לגוי גדול. וכאן אי אתה זוכה לבנים. פה לא יהיה לך ילדים, תשמע ממני. תלך לשם, יהיו לך ילדים, אתה תהיה עם חשוב. ולפי שהדרך גורמת לשלושה דברים, ממעטת פריה וריביה, ממעטת את הממון וממעטת את השם, כאילו לאברהם אבינו היה חשוב השם. לכך הוזקק לשלושה ברכות הללו, שיבטיחו על הבנים ועל הממון ועל השם. אתה תהיה מיליונר, יהיו לך ילדים, אתה תהיה האליטה. כולם ירצו להיות לידך, שווה לך, להנאתך ולטובתך. חוץ מזה, איפה הוא היה? איפה שהוא היה רצו להרוג אותו? זה ניסיון? כשאחרי השואה היהודים עלו לארץ ישראל, זה ניסיון? לפני השואה זה ניסיון. כי יער טרשים קרח, ושמה... נכון, אבל לפחות הדג מלוח היה טעים. מה היה הניסיון? כתוב בפסוק, ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו ואת כל רכושם אשר רכשו ואת הנפש אשר עשו בחרן. עד פה הכל בסדר. שרה אשתו אני מבין, לוט בן אחיו אני גם מבין, את כל רכושם, בסדר, גם מבין, יהודים. ואת הנפש אשר עשו בחרן. איזה נפשות? מי עושה נפשות? למי עושים נפשות? אומר רש"י. אשר עשו בחרן. שיכניסום תחת כנפי השכינה. אברהם מגייר את האנשים, ושרי מגיירת את הנשים, ומעלה עליהם הכתוב כאילו עשהו. הוא לקח איתו את כל התלמידים שלו. איזה תלמידים? אומר הרמב״ם, אפשר רמב״ם מדע? פה. הוא
אומר הרמב״ם בהלכות עבודה זרה, אף שהפסקנו לפני שלושה שיעורים, אומר הרמב״ם שבעקבות האלילות אנשים שכחו את הקדוש ברוך הוא, עד שהיה העולם שמם, לא הכירו את השם, עד שהוא הגיע. עמודו של עולם, קורא לו הרמב״ם. ועל דרך זה היה העולם הולך ומתגלגל עד שנולד עמודו של עולם והוא אברהם אבינו. כיוון שנגמל איתן זה, התחיל לשוטט בדעתו. והוא קטן. והתחיל לחשוב ביום ובלילה והיה תמה, איך אפשר שיהיה הגלגל הזה נוהג תמיד ולא יהיה לו מנהיג? ומי יסובב אותו? כי אי אפשר שיסובב את עצמו, תחיל לשאול שאלות. ולא היה לו מלמד, ולא מודיע דבר, אלא מושקע באור כסדים בין עובדי כוכבים הטיפשים, ואבי ואימו וכל העם עובדי כוכבים, והוא עובד עמהם. וליבו משוטט, הוא מבין עד שהשיג דרך האמת, והבין קו הצדק מתבונתו הנכונה. כלומר, בפילוסופיה. וידע שיש שם אלוה אחד והוא מנהיג הגלגל והוא ברא הכל, ואין בכל הנמצא אלוה חוץ ממנו. וידע שכל העולם טועים. ודבר שגרם להם לטעות זה שעובדים הכוכבים והצורות עד שעבד האמת מדעתם. ובין 40 הכיר אברהם את בורו. כיוון שהכיר וידע, התחיל להשיב תשובות על בני אור כסדים ולערוך דין עמהם, ויכוחים, ולומר שאין זו דרך האמת שאתם הולכים בה, ושיבר הצלמים, והתחיל להודיע לעם שאין ראוי לעבוד אלא לאלוה, ולא ראוי להשתחוות ולהקריא ולנסך, כדי שיכירו כל הברואים הבאים, וכיוון שגבר עליו עליהם ברעיותיו, ביקש המלך להורגו ונעשה לו נס ויצא לחרן, והתחיל לעמוד ולקרוא בקול גדול לכל העולם, ולהודיעם שיש שם אלוה אחד לכל העולם ולא ראוי לעבוד, והיה הולך וקורא ומקבץ העם מעיר לעיר וממלכה לממלכה. בקיצור, אברהם אבינו עשה סמינרים. סמינרים לאמונת הייחוד. למה הוא עשה את זה? כדי לפרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, תעזוב הכל. מה זאת אומרת? אני לא רוצה. אני לא רוצה את זה. אתה שאלת אותי אם אני רוצה את זה? אני ביקשתי ממך. אני לא רוצה. אני רוצה להקים עם. שממנו ילמדו כל האנשים שאתה עכשיו מבקש ללמד. אתה רוצה את מה שאני רוצה? זה מה שאני רוצה. תוותר על כל מה שעשית. ושם אסחה לגוי גדול. לא כל העולם. זה יקרה בסוף. עכשיו זה רק עם אחד. ומה עם כל מה שבניתי, ריבונו של עולם? זה בשבילך עשיתי, לא בשבילי. הוא לא מצוין, בשבילי, אני לא רוצה את זה. לא רוצה אוניברסליות. יש תהליך. מי שלקח אותו, לקח אותו, אמונה באל אחד. תפסיק עם זה. זה קורה גם לנו.
לפעמים אנחנו רוצים, מתלהבים, ואז מגיע אדם גדול בתורה ואומר, לא, לא ככה. זה ניסיון. זה ניסיון. אבל אני רוצה ככה. לא, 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 לא. תורה לא רוצה ככה. אז שנה את התורה. גדלותו של אדם לא נמדדת במה שהוא עושה לכבוד השם. גדלותו של אדם נמדדת במה הוא מוכן לוותר כשמתברר לו רצון השם. נחמיה המסוני היה דורש כל עתין שבתורה. הכל. שיטה הייתה לו. תלמידים למדו אצלו. כיוון שהגיע להשם אלוהי חתירה, פרש. ואמרו לו, כשם שקיבלת שכר על הדרישה, ניחמו אותו. זה משבר. זה משבר לגלות שטעית. זה לא פשוט. עד שבא רבי עקיבא. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אני לא רוצה את השיטה הזאת. עכשיו נראה. אם אתה עושה את זה בשבילך, עושה את זה בשבילי. זה ניסיון גדול. בעיקר בשביל אדם כמו אברהם אבינו. שוויתר, מסר את נפשו למען השם. קפץ לאש. הוא אומר לו, קדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את זה. אני רוצה משהו אחר. כשאנחנו מגלים שהתורה לא רוצה את מה שאנחנו רוצים, אנחנו מחליפים רב. אנחנו מחליפים רב שיגיד לנו שמה שאנחנו רוצים זה מה שהתורה רוצה. אז אם לנו זה ניסיון למפעל תקדימי שמשיב את אמונת הייחוד לעולם, על אחת כמה וכמה. מה זה קשור לענייננו? פושעי ישראל הם אנשים שניצלו את החוק כדי להכריח את הקדוש ברוך הוא לעשות מה שהם רוצים. נראה לך מוזר, נכון? להכריח את הקדוש ברוך הוא לעשות את מה שהוא רוצה לפי הבנתם. בעל הסולם מלמד אותנו שהחוקיות החומרית היא תוצאה של חוקיות רוחנית. יש חוקים ברוחניות. אין כפייה ברוחניות. גזרינן משמי, הפלגה לא יהווה, מידה כנגד מידה, חוק ענף ושורש. יש הרבה חוקים רוחניים. והיו אנשים שמתוך כוונות טובות ניסו להשתמש בחוקים האלה כביכול כדי להכריח את ההשגחה לעשות את מה שהם רוצים בשם ההשגחה. דוגמה? אה? דוגמה? כן, יש לי דוגמה חיובית. ויהי איש אחד מן הרמתיים צופים מהר אפרים, ושמו אלקנה בן ירוחם, בן אליהו, בן תוכו, בן צוף, אפרתי. איש חשוב מאוד. ולא שתי נשים, שם האחת חנה, ושם השנית פנינה. ויהיו לפנינה ילדים, ולחנה אין ילדים. אומר הנביא, וכי עשתה צרתה גם כעס, בעבור הרעימה, כי סגר השם
רחמה. מסבירים חז"ל שהיא הייתה מעליבה אותה, מכאיבה לה, כדי שתתפלל, שתבקש מהשם ילדים. חז"ל אומרים שהשטן של איוב, שכתרג עליו, ופנינה, לשם שמיים נתכוונו. זאת אומרת, פנינה אהבה את חנה צרתה, ורצתה שגם לה יהיו ילדים. והיא הכאיבה לה כדי שתבכה במר ליבה, ויקבל הקדוש ברוך הוא תפילתה. בעבור הרעימה, אומר המצודה דוד, מה זה הרעימה? עם עין. שתתרעם. שתיחס. לא שתתפלל. מה היא רצתה? כדי שתהיה חנה זעופה וקצופה. אמרה לה בדרך לעג, כלום קנית מעפורת לבנך הגדול? או חלוק לבנך הקטן? והיא, גם היא נפשה מרה לה בעבור השני, בעבור הקרותה, ונוח הדבר להכעיסה. מה היא רוצה ממנה פנינה? זעקה, שתתפלל מעומק הלב. זה לא נקרא הרעימה. זה לא נקרא הרעימה. אז בהמשך כתוב שהם הגיעו למשכן בשילו. ותקום חנה אחרי אוכלה בשילו ואחרי שתו. ואלי הכהן יושב על הכיסא על מזוזת היכל השם. הכהן הגדול. והיא מרת נפש, ותתפלל על השם, ובכות תבכה. מה זה על השם? אל השם. ותדור נדר ותאמר, השם צבאות, אם רעות תראה בעוני אמתך, וזכרתני ולא תשכח, את אמתך, ונתת לאמתך זרע אנשים, ונתתיו לשם כל ימי חייו, ומורה לא יעלה על ראשו. והיה כי הרבתה להתפלל לפני השם, ועלי שומר את פיה. מה זה שומר את פיה? קורא את השפתיים שלה. למה הוא צריך לקרוא את השפתיים? וחנה היא מדברת על ליבה. מה זה על ליבה? בשקט? בליבה. רק שפתיה נעות, וקולה לא ישמע, ויחשביה עלי לשיקורה. הוא ראה רק את השפתיים. למה הייתה מדברת על ליבה? ויאמר אליה, אלי, עד מתי תשתקרין? אסירי את יינך מעלייך? ככה לא באים למשכן. תתביישי לך. כאילו לא מספיק גם אבן אחר הנופל. וטען חנה ותומר, לא אדוני, אישה קשת רוח אנוכי, ויין ושחר לא שתיתי. ואשפוך את נפשי לפני השם. אל תיתן את אמתך לפני בת בלי יעל, כי מרוב שיחי וכעסי דיברתי עד הנה. אומר לה אלי, לא ידעתי, סליחה. כאילו חידשה לו חידוש גדול. הוא לא ידע שאנשים מתפללים כשיש להם צרות.
ויען אלי ויאמר לכי לשלום, ואלוהי ישראל ייתן לך את שאלתך אשר שאלת מאמו. זהו. והיא נרגעה והלכה הביתה, הכל מסודר, זהו. כאילו, מה כתוב כאן? אומרת הגמרא, חנה סיכנה את החיים שלה. רבי יצחק אייזיק הלוי, חבר עליו השלום, מגדולי המקובלים, מסביר שהאדם לא מגיע לעולם דף חלק. אדם מגיע לעולם עם קווים לדמותו, עם נטיות, ועם תפקיד שהוא צריך לבצע בעולם הזה. את הדברים האלה הוא לא יכול לשנות. אדם לא יכול לשנות נטיות. הוא יכול לכבוש אותם, הוא לא יכול לשנות. ואדם לא יכול לשנות את תכלית ביאתו לעולם. כי אם הוא ישנה את תכלית ביאתו לעולם, הוא לא יהיה בעולם, כי הוא איבד את תכלית ביאתו לזה העולם. ולכן את הדברים האלה אי אפשר לשנות. זה נקרא מזל עליון. מזל עליון זה השפע שמחזיק את הנברא בחיים, והוא בלתי ניתן לשינוי. יש מזל תחתון. מזל תחתון זה תלוי בהרבה מאוד גורמים שאיתם האדם נולד, אבל הם יכולים להשתנות. למשל, יש אדם שנולד עני. איך הוא נולד עני? כי אין לו ראש מסחרי, אין לו אמונה בעצמו, אין לו עזה, הוא פוחד לקחת סיכונים. קיצור, שכיר. אז הוא לא יהיה עשיר. האם הוא יכול להיות עשיר? הוא יכול. אם הוא ילך לסדנת העצמה אישית ופיתוח אישיות פלוס יוגה וצמחונות ועוד כל מיני דברים שעוזרים לנפש להתפתח, אז יכול להיות שהוא יהיה עשיר. אם אדם נולד כשהמזל העליון שלו זה עוני, הוא נולד לעולם הזה כדי להיות עני, הוא לא יהיה עשיר. הוא לעולם לא יהיה עשיר מאהבת השם ומרוב חסדו, כדי לאפשר לו להגיע אל תכליתו. וגם אם הוא יתפלל ויבכה ויגיד, אני לא מבין ריבונו של עולם, לכולם אתה מחלק, למה לי לא? בגלל שהשם אוהב אותו, הוא מקבל את התפילה שלו. ואומר לו, לא. אתה לא. כי אם יהיה לו, הוא ימות. דוגמה לכך, אמר פעם הגאון מווילנה לתלמידיו. אנחנו יודעים שבראש השנה יש שני ימים. אז נכון שעושים שני ימים ויש לזה מקור במשנה, אבל הזוהר כותב שיש סיבה למה יש שני ימים. חוץ מהסיבה שחז"ל מביאים, כי האדם נדון פעמיים. ביום הראשון וביום השני. היום הראשון זה נקרא בלשון הזוהר דין הקשיה. והיום השני נקרא דין הרפיה. כלומר דין קשה ודין רפוי, קל יותר. מה ההבדל? אומרים חז"ל, ביום הראשון האדם נדון מול המראה. מה תפקידך ומה עשית? אתה נכנס לבוס, מה היית צריך לייצר? מה ייצרת? וזה לצאת מזה בשלום קשה מאוד. כי מי יצדק לפניך בדין? היום השני
זה לא יום של קייטנה, זה דין. אבל בדין הזה מסתכלים על המקרו. כמה אנשים תלויים בו? האם האנשים שתלויים בו מגיע להם שהוא לא יהיה פה? או לא מגיע להם? הילדים שלו, אם הוא לא יהיה פה, מי יפרנס אותם? בסדר, לא מגיע להם. לא מגיע להם, אז אין בעיה. מגיע להם? טוב, נשאיר אותו. כלומר, ביום השני האדם לא נידון לפי מעשיו, אלא לפי הזקוקים לו. זה ההבדל בין דין הקשיא לדין הרפיא. אמר הגאון מווילנה, כששאלו אותו התלמידים אם כדאי לקנות כרטיס פיס, אז הוא אמר שזה לא אסור, אבל כדאי לדעת שלפעמים אדם נידון למיטה, והשאירו אותו בעולם הזה כי אשתו לא מגיע לה להיות אלמנה, זאת אומרת, לא אכפת לה להיות אלמנה, לא מגיע לה להיות ענייה. ובאותם ימים זה היה הולך ביחד. כאילו היא לא מגיעה לה, זה שבעלה רשע, מה יהיה השמה שלו, אלא מה לאכול? אז טוב, תשאירו אותו. ואז החכם הולך לקנות כרטיס פיס, וזוכה. ואז אשתו יש לה כסף, גם לפרנס את הבעל השני שיהיה לה, ואז הוא באמת כבר מיותר. עכשיו תקנו פיס. מזל עליון אי אפשר לשנות. מזל תחתון אפשר. מזל תחתון, בשונה מן העליון, הוא לא המטרה. הוא האמצעי. נגיד, על אדם נגזר עוני. למה? לא יודע. נגזר עליו עוני. וגם ילדים אין לו. אז אם הוא יעשה השתדלות, וגם יתפלל, אז הוא יכול לזכות לילדים. זה לא קריטי. פשוט נולד, או כסף, או כל דבר אחר. את האמצעים, איך להגיע, הרי אם יהיה לו ילדים או לא, זה משנה לעוני? לא. לא, בעצם כן. כמה יהיה יותר ילדים, הוא יהיה יותר עני. ככה ידוע אצל החרדים. כל בקשה שהאדם מבקש, ויש לו זכות, היא תתקבל. ובלבד שהיא לא מתנגשת בתכלית. כי אם היא מתנגשת בתכלית בגלל שיש לו זכות, היא לא תתקבל. אומרים המקובלים, יש דרך אחת לשנות גם מזל עליון. שהדרך הזאת בעצם לא קיימת. זאת אומרת, היא קיימת, אבל היא תיאורטית בלבד. למה? כי כמעט ואי אפשר לעמוד בסטנדרטים שלה. מתי אדם יכול לשנות מזל עליון? כשבקשתו היא לא לתועלת עצמו. וזה לא טבעי, נכון? ושהבקשה שלו מתוזמנת בתקופה של בין השמשות מבחינה היסטורית. כלומר, כשעם ישראל צריך לעבור ממצב למצב, אז בשל היותה חלק מן הכלל של הבקשה הזאת, והיא לצורך הכלל, אז זה כמו הדין הרפיא של ראש השנה ולא הדין הקשיא. ברור? זה נידון בהרכב אחר. את זה ידע פנינה. פנינה ידעה שלחנה אין ילדים. זה המזל העליון שלה.
ולכן היא ידעה שהדרך היחידה שלה להביא את חנה למצב שיהיו לה ילדים, זה לשנות את המזל העליון. ולשנות מזל עליון יש רק דרך אחת, מאוד מסוכנת. זה נקרא להטיח דברים כלפי מעלה. שביידיש זה להזמין חס ושלום את הקדוש ברוך הוא לדין תורה. שאפשר לצאת בשלום מהמצב הזה, רק אם הבקשה עומדת בשני הקריטריונים שדיברנו עליהם. לא בשביל עצמך, בשביל עם ישראל, בתקופה שעם ישראל ראוי לה. בימים ההם אין מלך בישראל. איש הישר בעיניו יעשה. היה מצב ירוד מאוד מבחינה רוחנית. אנחנו לא יודעים אם סיפור פילגש בגבעה שמופיע בסוף ספר שופטים, מתי הוא בדיוק קרה, יש מחלוקת, אבל אין מלך בישראל. איש הישר בעיניו יעשה. עם ישראל נמצא במצב קשה מאוד מבחינה רוחנית. ופנינה דוחפת את חנה להיכנס בסדק הזה. בעבור הרעימה שתתקצף ותתרגז ותכעס, לא סתם תתפלל, שתטיח דברים כלפי מעלה. אומרים חז"ל בתלמוד, אלי שומר את פיה, מה הוא שמע? הוא שמע דברים חמורים. שאלתם את עצמכם פעם, כהן גדול זה אדם מורם מעם, זה אדם שהוא הנציג של עם ישראל בפני השם יתברך, זה אדם שהתפקיד שלו ללמד זכות על עם ישראל, לאהוב את עם ישראל, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבם לתורה. תגידו לי אתם, עזבו אהרון הכהן, עזבו אלי הכהן, אנחנו, אתה עומד בכותל, אתה רואה בן אדם בוכה, מה אתה חושב, שהוא שיקור? כי הוא לא צועק? כי הוא מדבר בלב שלו? היא מתפללת, כואב לה, למה שיקורה? ואלי שומר את פיה. מה היא אמרה? אמרה לו, ריבונו של עולם, תקשיב, בתורה שלך כתבת, פרשת שבוע, איש איש כי תסתה אשתו ומעלה בו מעל. נכון? פרשת נשא. חומש במדבר כתוב, בקיצור, אישה סוטה זה לא מציאה גדולה. זאת אומרת, אף אחד לא אומר שהיא חטאה, אבל אישה סוטה זה אישה שנסתרה, אישה נשואה שנסתרה עם גבר ביחידות, לא יודעים אם חטאה, רק בעלה שמה אמר לה, איתו אני לא רוצה שתסתרי יותר, בסדר? ונסתרה שוב. זאת אומרת, צדיקה גדולה היא לא, גם אם היא לא חטאה. אז מביאים אותה לבית המקדש, וזה מאוד לא נעים כל הסיפור שם. נותנים לה לשתות כל מיני דברים וזה. אחרי כל התהליך, הוא אומר לה, תקשיבי, אם סתית, עדיף שלא תשתי, בואי נגמור את הסיפור ושלא יהיו דברים, לא, בואי. ואם היא אומרת, לא, אני לא, לא, אני טהורה. והשביע הכהן את האישה בשבוע תעלה, ואמר הכהן לאישה, ייתן השם אותך לעלה ולשבוע בתוך עמך, בתת השם את ירחך נופלת בית בטנך צבא. ואחרי שהיא שותה, ואם לא נטמעה, היא לא צדיקה, אבל היא לא נטמעה. וטהורה היא, ונקטה ונזרעה זרה. אומרים חז"ל, אם הייתה יולדת בצער, תלד ברווח. אם הייתה עקרה,
יולדת. אומרת חנה לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אני מגיע פה כל שנה, ולא הרבה באים. בעלי אלקנה מסתובב, סוחב אנשים מהבתים כדי שיעלו למשכן ברגלים. אני פה כל שנה. עכשיו, אני יודעת מה כתבת בתורה. מה כתבת בתורה? שאם אישה סתתה ומביאים אותה ועושים לה את כל הזה, והיא תאורה, אז אם היא הייתה קרה, היא תלד, נכון? אז תראה ריבונו של עולם. מה שאני מציעה לך, זה שתיתן לי ילד. אם לא, לא קרה כלום. אני אסתר, בעלי יקנה לי, אני אסתר שוב, ואז הוא יביא אותי בדיוק למטראז' הזה פה, ואני אעבור פה תהליך, אבל אני מוכנה, אני רוצה ילד. ואז, בגלל שאני תאורה, הבטחת בתורה, ונקטע ונזרע זרע, אתה תהיה חייב לקיים. תן עכשיו. זה נקרא להכריח את הקדוש ברוך. תן עכשיו. עכשיו, את כל זה אלי שומע, הוא משתגע. הוא אומר, האישה הזאת זהו, היא לא חוזרת הביתה. למה? אבל היא מבקשת שנות מזל עליון. מה מזל עליון? היא מבקשת ילד. בשביל מי היא מבקשת ילד? אישה הקרה יכולה לבקש ילד בשביל מישהו אחר? וחנה, היא מדברת על ליבה. אומרים חז"ל, הצדיקים ליבם ברשותם, והרשעים הם ברשות ליבם. הצדיקים שולטים על הלב שלהם, שנאמר, והתעצב דניאל אל ליבו. וחנה היא מדברת על ליבה. איך חנה שמדברת על ליבה שולטת על ליבה? הפוך, ליבה גרם לה לדבר דברים קשים. כי חנה ידעה מה עולה בגורלו של מי שמתיח דברים כלפי מעלה. והיא ידעה שהיא מבקשת את זה בשביל עצמה, זה הסוף שלה. וחנה מתגברת על הרצון הכל כך פנימי להיות אימא. ומבקשת ילד לא בשבילה, אלא בשביל עם ישראל, שיעביר את עם ישראל מימים אשר אין בהם מלך לימים שיש בהם. ואלי שומר את פיה, הוא לא מאמין. זה לא יכול להיות, זה לא אנושי. אז היא אומרת לו, לא, אתה טועה. אני לא מבקשת בשבילי. מה פתאום? אם רעות יראה בעוני אמתך, ונתת לאמתך זרע אנשים, אני לא רוצה אותו אצלי בבית. מה פתאום? היא אומרת, ונתתיו להשם, וכל ימי חייו. אני לא רוצה אותו אצלי בבית. אני רוצה אותו בשביל עם ישראל. אני לא מבקשת בשבילי. אלי אומר לגברת, את שיקורה, זה לא יכול להיות. אז היא אומרת לו, מה פתאום? אל תיתן את המתכה לפני בת בליעל. אישה קשת רוח אנוכי, ויין ושחר לא שתיתי, ואשפוך את נפשי לפני השם. מה זה לשפוך את הנפש? לשפוך את הנפש. ליבי חלל בקרבי, אין לי רצון. לא רוצה בשבילי. אלי מסתכל עליה, אומר זה לא היה. לא ראיתי אנשים כאלה. ויען אלי ויאמר לכי לשלום, ואלוהי ישראל ייתן את שאלתך אשר שאלת מאמו. יהיה בסדר. קבלי ילד. ויהי לתקופות הימים, ותער חנה, ותלד בן, ותקרא את שמו שמואל. וחנה לא עלתה כי אמרה לאישה, עד יגמל הנער.
ותשב האישה ותנק את בנה עד גומלה אותו, ותעלהו אימה ותומר. בי אדוני, עם מי מדברת? עם אלי. חי נפשך אדוני. אני האישה הניצבת עמך בזה, להתפלל אל השם. אל הנער הזה התפללתי, ויתן השם לי את שאלתי אשר שאלתי מאמו, ומילה זה מילה. וגם אנוכי, השלטיהו לשם כל הימים, אשר היה הוא שאול להשם, והשתחו שם להשם. זה נקרא להכריח את הקדוש ברוך. אז למה זה נקרא להכריח וזה טוב? כי זה להכריח במסגרת החוקים שהקדוש ברוך הוא קבע. אז זה לא להכריח את השם, אלא זה להשתמש בחוקים מתוך אהבה לעם ישראל, כדי לעשות את רצון השם. פושעי ישראל עושים אותו דבר רק הפוך. פושעי ישראל זה אנשים שמכירים את הקדוש ברוך הוא, ולא רק את הקדוש ברוך הוא הם מכירים. הם מכירים גם את העולם הרוחני, והם מכירים גם את שמות המלאכים, והם מכירים גם את החוקיות הרוחנית, והם מנצלים אותה כדי להכריח את ההשגחה לעשות מה שהם רוצים, ולא מה שעם ישראל רוצה. הדעת החמישית היא דעת פושעי ישראל, אותם שהיו מכירים את קונם ומכוונים למרוד בו כאמון. אמון היה הבן של מנשה, והוא בא על אמו. אמרה לו אמו, כלום יש לך מקום, יש לך הנאה ממקום שממנו באת? מה זה? זה חולני. אומר לה נכון, באמת אין לי מזה כלום. כלום אני עושה, אלא להכעיס את בוראי. אני רוצה להכעיס את השם. וכל דקבתי. וקרא כתיב למרות עיני כבודו. מה זה למרות עיני כבודו? שהיו חושבים בדור החורבן שיוכלו לעשות נגד רצונו. אומר להם ירמיהו הנביא, חייבים לחזור בתשובה. אמרו לו, אדוני, אנחנו מכירים את הקוד. מכירים את הקוד של התוכנה. אנחנו משתמשים בה, אנחנו מסודרים. ויחיסו במחסיהם הרעים כמי שמחיס את חברו בעל כורחו. ואחרים חשבו להתחזק בכשפים ובקסמים. ואחרים בידיעת מלאכי השרת ומשמרותיהם, כמו שאמרו במדרש, שהיו אומרים לירמיהו, אנא מקף לחומת מאיה, אנא מקף לחומת נורה, מה אתה מאיים? אני מכיר את המלאכים, אני עושה ככה, המלאכים באים, חומת אש, חומת מאיה, אנחנו מסודרים, מה, אתה מפחיד אותנו? זאת אומרת, להשתמש בחוקיות הרוחנית נגד רצון השם, זה כפירה בייחוד השם. למה נקרא שמם כשפים? שמכחישים פמליה של מעלה. הנה, אני משתמש בשמות, זה שנקרא קבלה מעשית. אני משתמש בשמות, ואני עושה את מה שאני רוצה. אם תבדקו לאורך ההיסטוריה, לא חס ושלום כולם, אבל כל אלו שעסקו בקבלה מעשית, ובהשבעת מלאכים, כל מיני דברים, ולא היו ראויים, ידרדרו עד הדיוטה התחתונה, ואין להם זכר. וגם מי שראוי, ניזוק. אי אפשר להרחיב יותר מדי. אבל גם מי שראוי, כשהוא משתמש בדברים האלה, קשה מאוד להיות חנה, קשה מאוד להיות נטול נגיעות, קשה מאוד מאוד שיהיה לשם שמיים.
ואותו קמצוץ שהוא לא, הוא משנה את החיים של הבן אדם. וכל המהלך הזה, לא נרחיב בזה יותר מדי, היו קבוצות לאורך ההיסטוריה שעסקו בדברים האלה. גם בעם ישראל, לא רק באומות העולם. אנחנו חושבים שהם קוסמים, זה היום לקוסם מנטליסט. מנטליסט זה לא קוסם. זה עובד עלינו בעיניים. קוסם זה ניסיון לשלוט על חוקי הטבע דרך היכרות עם החוקיות הרוחנית ששולטת בטבע, שלא כדרך שהקדוש ברוך הוא ציווה. זה נקרא פושעי ישראל, שמכירים את קונם ומכוונים למרוד בו. להפך, הם יודעים את האמת, הם יודעים את השם, ומנסים להשתמש בחוקיות שהקדוש ברוך הוא קבע בעולמו נגד רצון השם. שזה לכאורה הכחשת ייחוד השם. אלה הם חמשת הדעות שמונה רמח"ל, שמכחישות את הייחוד, ואת כולן צריך לסתור כדי להגיע לאמונת הייחוד. איך עושים את זה? נראה בעזרת השם בפעם הבאה. עד כאן להיום.